הגעתי היום לכאן לנגב יחד עם זאת הסיום בעצם שדיברנו עליו לא הרבה זמן ואנחנו משוח חברים עליו בוועדה. הגעתי לפה קצת אחרי שעשיתי שיעורי בית, אז חלק מהדברים באמת כבר ידעתי, מאיר יותר העמיק לי את הידע. בסיור המוטס ראינו את המצב המורכב מאוד כאן, ההתפרסות כל האזור, כמובן הבוח. אני מאוד מעריכה את מה שאתה עושה, גם אצלי, גם אצלי, גם אצלי. אני אעשה גם כדי לעזור.